היי לכולם, אז החלטתי לעשות סרטון היום שמראה בעצם את אוסף האיפור שלי. כמו כל סרטון שראיתי שמראה אוסף של איפור, אז אני אתחיל ואומר שכן, יש לי הרבה איפור, אני מאוד אוהבת להתאפר, אני מאוד אוהבת לקנות מוצרי איפור וכל הדברים הרגילים. מי שלא רוצה לראות סרטון עם המון איפור, מוזמן פשוט לעבור לסרטון הבא. אז בלי הרבה הקדמות, להלן הסרטון. אז זה שולחן האיפור סלש שולחן כתיבה שלי. פה אני בעצם מאחסנת את כל האיפור וגם מתאפרת בבוקר. את לא יודעת כמה זה מעניין, זו קופסת התכשיטים שלי. לידה כמו תמיד נייר טואלט ומסיר איפור. זה המחשב, המסך ליתר דיוק, חוב זו המראה, מראת האיפור שלי. זו מראה של בייביליס, שאני מאוד מאוד אוהבת וחושבת שלי לפחות ממש ממש נחוצה כדי להתאפר כמו שצריך, מכיוון שאני די עיוורת בלי משקפיים. ויהי אור. מכיוון שאני די עיוורת בלי משקפיים, אז אני מוצאת שהכי נוח לי להתאפר מול המראה הזאת, שכן יש לה גם צד רגיל, ואם הופכים אותה בעדינות אז יש לה גם צד מגדיל. אפשר כך לראות את זה, אבל צד מגדיל מאוד שעדיף להשתמש בו רק שעושים גבות או משהו כזה, כי אחרת זה לא נעים. מאחורי המראה יש לוח חמוד של עמיחל נגרין שחברות קנו לי ליום הולדת לפני מלא מלא שנים. זו המצלמה השנייה שלי שאיתה אני בעצם מצלמת את כל המוצרים ואת מראות האיפור שלי. השולחן שלי בעצם מורכב משולחן, שזה הצד הימני, ושידת מגירות שתואמת לו מאותה סדרה של, אני חושבת שקוראים לזה מייקה או מיקה, משהו כזה באיקאה. זו שידת מגירות של 4 מגירות, 2 הראשונות קטנות וה2 התחתונות קצת יותר עמוקות. המגירה היחידה שמשמשת לאיפור זו בעצם זו, ובה אני מאחסנת את כל המברשות שלי. סליחה שהן לא כל כך נקיות. הן יושבות בעצם בתוך מין סטנדים כאלה, מין סטנדים קטנים שהכנתי בעצמי לפני כמה זמן. זה מחולק, יש לי כאן אזור של פונות עיניים, אייליינרים למיניהם, מסקרות, וכאן המברשות שגם מחולקות לפי אלה, למשל מברשות הנחה כמו 239 של מק, ואלה מברשות טשטוש, בדרך כלל זה עומד ככה, ואז כל המברשות הקטנות יותר עומדות בחזית. שמתי כזה טישו למטה כדי שמתי טישו למטה כדי שהם יוכלו לעמוד, בעצם זה הגודל שלהם, בעצם זה הגודל שלהם כאן, אז שמתי טיפה טישו כדי שהם יעמדו כמו שצריך. אז זה המברשות עיניים, וזה הקייס של מברשות הפנים, בעיקר ריל טקניקס אני חושבת, קצת סיגמה, קרליין בובי ברון גם אחת. דבר נוסף שאני מחסנת במגירה הזו אלו הם המייקאפים שלי. כפי שאתם רואים יש לי אוסף די קטן של מייקאפים נוזליים. המייקאפים הנוזליים שלי בעצם הם, הראשון זה Dream Satin Liquid של מייבלין שקניתי לפני המון המון זמן, זה היה המייקאפ הראשון שקניתי. השני זה מייקאפ של בובי בראון, ה-Long Wear Even Finish, והמייקאפ השלישי הוא ה-Healthy Mix של בורז'ווה, שהוא האהוב עליי מבין שלושתם. עוד במגירה הזאת יש כאן דיופים לבלוט של מק, וברונזר ענק של וואו, שאת האמת עוד לא עזרתי אומץ להשתמש בו, יש בו המון נצנצים. וכאן כל מיני מברשות עודפות שאני לא כל כך משתמשת בהן, וגם מסקרות שכבר פג זמנן ואני שומרת אותן רק למטרות סקירה, השוואה כלשהי בבלוג. אוקיי, זאת המגירה הראשונה. זו בעצם מגירת השפתיים ומוצרי פנים, וגם כמובן קצת צלליות וגם קצת ריסים שאפשר לראות.
כל המגירה הזאת מחולקת עם קופסאות, בעיקר עם קופסאות של גלוסי בוקס, קופסאות ומכסים של גלוסי בוקס, ועוד יש כאן שני שתי סלסלות שקניתי באייס, אם אני לא טועה. הקופסה הראשונה בעצם מכילה את מוצרי השפתיים שלי. יש כאן את כל ה-lip butters של רבלון, לא כולם, חלקם בתיק שלי. זה שלושת השפתונים שלי של ביוטי קר. רוב המגירה בעצם היא המוצרים האלה, שזה הצ'אבי סטיק של קליניק והג'אסט ביטן קסבל בהם סטיינס של רבלון. כאן יש את השפתונים הנוזליים שלי, שזה אלה של האפוקליפס של רימו, ואלה של קורס. מתחתם יש גם קצת גלוסים ודברים שאני פחות משתמשת בהם. בצד הזה אפשר לראות את השפתונים שלי של של מק. זה רימו של קייט מוס, אחד של קליניק, גאיה. זה של בובי בראון, שהאריזה החיצונית שלו נראית דיופ מאוד מאוד דומה לאלה של ביוטי קר. וכאן עוד רנדומלים, ספלטונים לוריאל, ג'ייד, פופה, כריסטיאן דיור, לוריאל. זה בעצם בורז'ווה, זה הלוריאל. המגירה השנייה בעצם מכילה את הצלליות הבודדות שלי, אלה שפשוט אי אפשר לדפת או שקשה לדפת. למשל הצללית המקסימה הזו של מק, שניסיתי לדפת אותה ולא היה רעיון טוב. יש לי כמה צלליות בתפזורת, נגיד פופה או בורז'ווה, שתהיה לגם בורז'ווה של לנקום, יש פה אחת של ניק. לידם מונחות הצלליות האינפלבלס של לוריאל, ומאחוריהן אפשר לראות, יש כמה שני זוגות של ריסים מלאכותיים שיושבים על פלטה חמודה של לייף שנראית כך, כן, קצת השתמשתי בה. ומתחתיה עוד שתי פלטות, כמה פלטות של שפול לנקום וג'ייד. המגירה הבאה היא מגירה של, שמכילה בעצם את כל הצלליות הקולורי, פלטות הקולורי של לוריאל, כל הצלליות ה-Wet n' Wild שלי. יש כאן פיגמנט של עם מקיאז', צללית בתפזורת של גאיה, כל מיני דברים אחרים. יש פה אייליינר של ביוטי קר שפשוט לא נכנס בשום מקום אחר בגלל האריזה המוזרה שלו. יש כאן גם את פלטת הארצ'יז גרלס של מק, וכמובן צללית הגבות של וואו. הקופסה הבאה היא בעצם מוצרי פנים. אלה סמקים של קרוליין, יש פה רביעייה ריקה של מק. יש כאן מוצר חצוי כזה, זה חצי סומק, חצי היילייטר אמור להיות, חצי ברונזר, חצי היילייטר של לוריאל. יש כאן סומק של וואו, שאני פשוט אוהבת כי הוא מט, זה נחמד. זה קרים קולר בייס, זה מוצר הערה של מק בגוון פרל. זה סומק של ניקס שנקרא פינצ'ד, אמור להיות דיופ אני חושבת לאורגזם. זה מוצר חמוד מאוד של הבודי שופ העולמית. זה אמור להיות סומק קרמי, אבל פשוט הוא מקסים, באמת הוא מאוד מאוד יפה, אבל לצערי הוא לא עושה כלום על האור עצמו, כך שאני פשוט שומרת אותו כי הוא חמוד להפליא והוא יפה, אבל הוא באמת לא, הוא לא עושה כלום. גם סומק של מק שנקרא Worldly Wealth, ומאחוריו סומק נוסף שנקרא Warm Soul. זה הברונזר של סטילה, שאני לא כל כך משתמשת בו, נחמד אבל לא בשבילי. זה ההיילייטר המפורסם של מק, הסופט אנד ג'נטל, שאני באמת לא מבינה את ההייפ עליו. הוא נחמד, אני מניחה, למי שאוהבת נצנצים וכאלה, אבל
הוא תמיד גורם לי להרגיש כאילו אני נראית מיוזעת, מה שאני לא כל כך אוהבת, אבל אולי אני פשוט צריכה ללמוד איך להשתמש בו. ואחרון חביב, ברונזר של לייף שקניתי מזמן ואני גם לא כל כך משתמשת בו. כאן יש את הסטודיו פיקס שהיא בעצם מייקאפ ופודרה של מק שקניתי לאחרונה. נחמד, אני עדיין בשלבי התנסות איתה. זו מברשת הקבוקי של גאיה, סומק של גאיה וברונזר של גאיה שקיבלתי, זה קיבלתי בגלוסי בוקס וזה קיבלתי בהשקה של רממנלוטה. בסלסלה הזאת בעצם יש כל מיני שטויות, אלה ריסים מלאכותיים של Amazing Shine שאני משתמשת בהם כשאני עושה טוטוריאלס או איזשהו מראה אקסטרווגנטי. זה הדבק שלהם שנחמד כי יש לו מברשת בסופו, זה נוח. וכל מיני שטויות שאני כבר לא משתמשת בהם, מעגל ריסים של רבלון, עוד כל מיני שטויות שקניתי ואני לא כל כך משתמשת בהם, אבל מכיוון שהשתמשתי בהם כבר אני לא יכולה, לא מרגישה נוח למכור אותם או להעביר אותם, אז בינתיים הם פה. אז זהו, זאת המגירה הזאת. זו המגירה הפחות שימושית שלי, חוץ ממוצרי שפתיים שאני באמת משתמשת בהם כל יום, כל השאר הם בגדר מדי פעם, נגדיר את זה ככה. וזו בעצם המגירה היומיומית שלי, המגירה שאותה רוב המוצרים בה אני משתמשת, בחלק מהם אני משתמשת כל יום. נתחיל מפה. אלו שני קרמים לעיניים, אחד של אסטי לאודר ודוגמית של קליניק. זאתי פלטת הסמוקט של Urban Decay. כאן יש עוד שתי פלטות, את ה-Naked 2 ו-Naked 1 של Urban Decay. ביניהן פלטת הלא רק, ה-Pro Palette, כי אני מתענפת נורא בקלות לצערי. ביניהם יושבים חמשת הפלויד ליינים שלי ואיילנר ג'ל של מייבלין. זה מחדד פורנות של ניקס, שאיתו אפשר לחדד גם פורנות שמנמנים. כאן יש לי שלוש רביעיות של עמק. זאתי מקולקציית פאפי, אם אני לא טועה קוראים לזה, זה היא קולקציה שיצאה לפני די הרבה זמן. זה המוצר הראשון של מק לדעתי שהיה לי, והמון שנים לא ידעתי מה לעשות איתה. עכשיו כפי שאתם רואים אני כן יודעת. זו צללית ונילה שהיא מאוד מאוד שימושית אצלי, וגם היי מאוד שימושית אצלי להערות. מתחתיה שתי רביעיות של מק מקולקציה מוגבלת שנקראה Shop & Cook, משהו כזה אני חושבת. צלליות נחמדות, אבל באמת אני לא משתמשת בהן יותר מדי את האמת. כאן יושבות להן בבטחה ששת הפלטות של אינגלוט שלי. כפי שאפשר לראות הן ניתנות לחיבור. צד אחד הוא בעצם הצלליות הצבעוניות שלי, שזה כאן, שזה שתי פלטות סגולות ומתחתן יש עוד פלטה ירוקה. וכאן זה כל הצלליות הטבעיות שמאחורי כולן. הדפסתי כזה גייד כזה, כדי אפשר, מאוד מאוד קשה להוציא את הצלליות האלה. הדרך היחידה שמצאתי בעצם עם מחט שתקועה בתוך סליל של חוט, שזה הכי הזוי בעולם, אבל כדי לא לעשות את זה בכל פעם פשוט עשיתי מין מקרא כזה שאני אדע מה המספר של כל אחת מהן. מצד ימין אפשר לראות את הפלטות היותר צבעוניות ומצד שמאל את הפלטות היותר ניטרליות. על כל אחת ואחת מהפלטות יש לי סקירה בבלוג. חברה ביקשה ממני בזמנו לעשות פוסט אחד שמרכז את כולן. אם מישהי רוצה, אני אשמח שתגידו לי גם בתגובות. נקסט יש פה
שלוש פלטות, ארבע בעצם, פלטות היי-אנד שלי. זו של דולצ'ה וגבנה, שחברה נתנה לי. והיא נראית כך. פלטה של דיור ופלטת הבלו דליה של אסתי לאודר, שעל שתיהן לדעתי כבר כתבתי בבלוג. זו פלטת הריץ' קוויאר של בובי בראון, שנראית כך. וכאן נמצאות שתי פלטות המק שלי, הצבעונית והניטרלית, שיושבות מעל פלטה אחת ריקה. וככה נראות מבפנים, זו הפלטה הניטרלית וזו הצבעונית. שתיהן אני מקווה להחליף ב... יש פלטה גדולה כזאת כפולה שצריכה להגיע בקרוב. אנחנו נחליף אותן לזה. והחלק הכיפי. צלליות קרם. כפי ששמתם לב, אולי מי שמכירה אותי קצת מהבלוג יודעת שאני די חולה על צלליות קרם. בקערית הקטנה הזאת יש אפרונות של ניקס. יש כאן שלושה אפרונות של מק, שזה חדש מקולקציה שאמורה לצאת החודש. ואת המוצר החמוד הזה של רבלון שאני מאוד מאוד אוהבת, זה נקרא Color Stay Smoky Shadow Stick. הם באים בחמישה גוונים ויושבים פה, בסיסים מעולים. אני לא אוהבת להשתמש בצלליות קרם כבסיס, כצללית בפני עצמן, אלא כבסיסים, אז מבחינתי זה מושלם. בנוסף יש לי שתי צלליות כאלה של קליניק שקניתי בסטרוברי. אני לא חושבת שמייצרים אותם יותר, אז אני לא ארחיב יותר על המידה. פה יש לי קופסה קטנה שיש בה את כל האסנשלס שלי, כל הדברים שאני ככה משתמשת בהם על בסיס יומיומי. יש כאן לבלו, פריימר של קליניק וקונסילר של קליניק, שבשלושתם אני משתמשת די הרבה, בשני אלה כל יום, וקונסילר אני נוטה להחליף. זו בעצם סלסלת צלליות הקרם שלי. יש כאן צלליות של שנל, יש כאן של שיסיידו כמה. אני נוטה לשים את המסקרות שאני משתמשת בהן פשוט כאן, כי זה יותר נוח. יש כאן כמה של בובי בראון, אלה שיסיידו כמו שאמרתי. הרוב זה צלליות של מייבלין, כי מה לעשות, אני מאוד אוהבת אותם. אלה צלליות של קטריס. והסלסלה האחרונה מוקדשת בעצם למוצרי הפנים היומיומיים שלי ומהגל הריסים. יש כאן קונסילר סטודיו פיניש של מק, אייליינרים שהם לא יומיומי אבל בכל זאת של פיזישנס פורמילה, שיש לי כאן שלושת הווריאציות. אתם רואים? זו פודרת הילו של מינרלס שמשמשת לקיבוע של הקונסילר. זה המייקאפ המינרלי של גאיה. הסומק האהוב עליי, סומק סלש ברונזר של מק, שנקרא Equilibrium, אפשר לראות. מתחתיו הפודרת בלוט של מק. כאן יש דואו של Too Faced, ומתחתיו פודרה של ג'יוונשי, שאת האמת בשניהם אני קצת פחות משתמשת. וכאן יש את הקורקטור וקונסילר וסומק קרם, כולם של בובי בראון, ומתחתם ברונזר קרמי של שנל. וזהו. אוקיי, אז זה היה האוסף שלי. אני מקווה שנהנתם. כן, יש לי המון צלליות. אני, מי שמכירה אותי מהבלוג, מי שקוראת את הבלוג שלי, בוודאי את שמה לב לזה כבר שאני מאוד אוהבת צלליות. דווקא למראה של הסרטון הזה בחרתי ללכת על דווקא אייליינר ושפתיים בולטות, אבל אני אוהבת צלליות. אז זהו, תודה רבה שצפיתם. אם יש לכם בקשות לסרטונים נוספים, רעיונות, משהו שאתם הייתן רוצות לראות, אני אשמח לשמוע מכן בתגובות, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.